ידיים זוזות, תעבדי עם היד האחורית. נוח הזה כאן כאילו שמנסה להרביץ לי עם היד. יופי, ולא לסוסים בית החזיר, רק עם הידיים. כי את צריכה להרים עוד את הראש. בדיוק, תישארי פה. אוי, כן, תשחררי לי את הגב. טוב, אז תראו מי בא לבקר אותי. מיי סיסטר, האחות החטובה מבינינו במשפחה. ומה באת לעשות לי, נימי? באתי לעשות למורני פילאטיס, אחרי לידה. לעזור לחזק קצת את הבטן. לחזק, להיפטר מזה. לחזק, להיפטר מהשומנים, לחזק קרקעית האגן, מהמלח פלפל, מהטוסיק. יש לנו הרבה עבודה. תרחמי עליי. אני אשתדל. יאללה, דברי. אז יאללה, בוא נתחיל בלשכב על הגב. Had this dream for a long time. I knew that something was up. I began to look up in the moonlight. I saw my future in the spotlight. Had this dream for a long time. אני נכנסת פנימה. מה זה פילאטיס בעצם? כאילו, אני קצת יודעת, אבל אני לא ממש יודעת. אז בכמה מילים. אנשים חושבים שפילאטיס זה משהו שהוא מאוד איטי. כן, אומרים, זה כמו יוגה, נעשה מתיחות. אז לא, וזה גם יכול להיות מאוד קשה ומאתגר, והמורה הולכת להיווכח בעוד מספר רגעים. כן. פילאטיס, מה שזה עושה, זה מאתגר את הגוף ובונה את הגוף לעבוד ביחד כיחידה אחת. והרבה מזה זה חיזוק של שרירי הליבה והבטן. כי הבטן נמצאת במרכז הגוף. שזה גם השרירים שחייבים אותם בשביל לידה, דרך אגב. נכון. אני יודעת שחייב שרירי ליבה חזקים. שרירי הבטן זה כמו חבית של, כמו פחית של קולה. שאת כולם צריך כדי שנהיה זקופים ושלא יהיה לנו בעיות גם. אוקיי, אז זה מה שפילאטיס מחזק בעצם. את שרירי הליבה וגם מעברר את המפרקים. כדי שיהיה פחות עומס על המפרקים, כדי שהשרירים יהיו יותר חזקים. יופי, מעולה. אז זה בעיקר, ולאט לאט נתחיל להתמקד את הידיים. יאללה, נתחיל, קדימה. יאללה. Hit me. I saw my future in the נימי פתחה לי את התחת, אני מזיעה, אני לא אגיד לכם באיזה מקומות אני מזיעה, זה לא סקסי בכלל, באיזה מקומות אני מזיעה, ועכשיו אני רק חושבת על מה אני רוצה לאכול לארוחת צהריים, שהיא תקווה לי. תודה אבל חיים. אבל היה כיף. כן, היה כיף. היה כיף כי אני מרגישה שאני הזזתי את הגוף שלי אחרי שלא הזזתי אותו הרבה מאוד זמן. והאמת, פילאטיס זה הרבה יותר קשה ממה שחשבתי, זה... עובד על הכל. ובינינו זה היה רמת מתחילים. יו. טוב, מתי את באה עוד פעם? חובה פעמיים בשבוע. אז עוד כמה ימים, מכירתי. תתכונני. אני מוכנה לזה. סבבה. תבואי, תמצאי לי זמן. יצור. לאחותך. סבבה. נני בחורה מאוד עסוקה. נכון. כן. ככה זה שאתה מנהל עסק פרטי של רפואסין ופילאטיס. ופילאטיס לגמרי. טוב, עכשיו פותחים יומנים. קודם הולכים לאכול ארוחת צהריים. סבבה. קדימה. בריא אבל. כן. טוסט, טוסט לוקח? לא. טוב. אז שרון באה לעשות לי פדיקור. תראו את מצב הרגליים המזעזע. תראו. כן, זה לק שנמצא לי על האצבעות ממש מלפני הלידה. כן, תראו. דיזסטר בהתגלמותו. מי שעוקבת אחרי בסנאפ שכבר... ראתה את המראות המזעזעים והמזוויים לפני כולם, אז אם אתם רוצות לראות מראות מזעזעים ומזוויים כאלו לפני כולם, או שלא, אז תעקבו בסנאפצ'אט. הנה אתה. אוי, אוי, אוי. חיים של אמא. כן? שמנמני ומדושן מאוכל. אז רגע, שרוני, מתי חשבת על העניין הזה של... חופשת לידה השנייה. עד הבית. בקטן. השני.
בינתיים נרדם על אימא. החיים הטובים. הנה האפטר שלי. כן. רגל החלקה. הנעימה. של בני אדם נורמליים. של נשים מטופחות. משלם. וואי, איזה כיף. יום, ממש. כן, חזרתי להיות בן אדם. ולא אישה אחרי לידה מרוטה מסמורטטת. תודה, מאמי. תודה. בכיף.